דיג'יסים אותי ברמקולים, כולם כאן עושים כי התופים עולים, מכתיבה את הדיבור שובר את הכלים, סלפים קהל של משתוללים. מיכל בצהוב, מיכל בצהוב, סלפים קהל של משתוללים. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. היום אני הולכת להראות לכם את הדבר הכי מגניב ששלחו לי לאחרונה. יש לנו פה מיקרופון מזהב, הוראות וכבלים להטעין אותו, וכבר תדעו למה. אני מרגישה כאילו אני עכשיו בגיא פינס. היי גיא, אלוואי. אז כמו שאתם רואים, זה נראה כמו The Voice. פה רשום את השם של החברה, פה בצדדים זה הרמקולים שבעצם מהם יוצא הסאונד. שומעים אותי? כן, A1. אז יש לנו פה כל מיני אפקטים, נגיד הכפתור הזה, קוראים לו טראבל נראה לי. אז שומעים את הקול שלי יותר כאילו אני מגישת חדשות, ואם אני מורידה את זה אז תשמעו, עכשיו זה נשמע יותר חלש. ויש לנו גם קול בס, עכשיו אתם שומעים אותי קצת יותר בבס, ואז אני מורידה ואז אני עוד יותר בס, או לא יודעת. יש לנו גם אקו, שבעצם אתם יכולים לשמוע אותי כפול. אוי! היי, אני על הערים, ערב טוב קיסריה! ויש לנו בעצם להוריד את הווליום, לא שומעים כלום, ולהרים את הווליום. פה אפשר בעצם ללחוץ ולהעביר שירים אחורה, קדימה, באמצע אפשר להפסיק את זה, ופה אפשר גם להקליט את מה שאתם שרים, וזה בעצם עובר ישר לנייד. ואם נגמרת הסוללה, אפשר כמובן גם להטעין את זה. ויש לנו את כפתור המוזיקה! מתחברת לבלוטוס. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!